בסימנה תבא ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מועד מועד לאמור. וכל המפרשים שואלים מי קרא ומי דיבר, הרי כתוב ידבר השם, אז למה אמר בהתחלה ויקרא אל משה? אלא רגע, שירגעו הרוחות פה. מה, אתם רעבים? צמאים? אלא מה כתוב לפני כן, פסוק אחרון שפיקודי, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד מפני אשר שכן עליו הענן. אז מה עשה? עמדו בחוץ. מיד כולם היו עומדים בחוץ כשכן עליו הענן. כבוד אדוני מלא את המשכן. אז כולם היו עומדים בחוץ ואי אפשר היה להיכנס. ויקרא אל משה, הקדוש ברוך הוא קרא בעצמו, משה, ורק משה שמע, אף אחד לא שמע, שומע? כן אמר ויקרא אל משה, כי רק הוא שמע. משה רבנו נכנס, אז כשנכנס, לדבר השם אליו, מאוהל מועד לאמור. זה הפירוש הפשטי שכך אמרו המפרשים. הזוהר גם כן נכנס לזה, וגם שאל מי קרא ומי זה. ומי דיבר, כי לכאורה הלשון כפול, אבל זה פחות או יותר מה שהיה שם בין כל הזה. השמע הכל קורה, ואז הרמב״ם כתב שלימדה אותנו התורה דרך ארץ. שומע? דרך ארץ. שאדם לא ייכנס לבית קודם שקראו לו להיכנס. ולא וגם נכנס לא ישב עד שאומרו לו שב. אין דבר כזה שבן אדם נכנס ככה פתאומיות לאיזה בית בלי רשות ויושב, לוקח כיסא ויושב. גם לבית שלו לא ייכנס בי? לא יודע, בית שלו לא שלו, מה שלנו, שום דבר לא שלנו. אז קודם, לפני שנכנס, יבקש רשות. נכנס, יעמוד. יגידו לו שב, ישב. אומר הרמב״ם, כך כתב הרמב״ם. אומר אותו דבר במסרת שבת, מביא שם ש... מה היה? כן, מביא שם גם כן, מעין זה, שצריך, האדם לא ייכנס לביתו עד שיתנו לו רשות, לא לביתו, ייכנס לבית אחר, סליחה, בלבלת אותי. עכשיו, יש עוד שאלה אחת, עוד שאלה אחת. א' זעירה, ויקרא א' זעירה. למה א' כזו קטנה? אלא, אמרו רבותינו במדרש, שמשה רבנו ענב היה, והקדוש ברוך הוא היה קורא לו תמיד. מאיפה אנחנו יודעים? כי המדרש אומר גם על פסוק, ויתן לך אלוהים, מה זה ויתן? ייתן לך אלוהים, ייתן השמיים. ייתן ויחזור ויתן. כל מקום שכתוב ו, זאת אומרת פעם שנייה, פעם שלישית, רביעית, חמישית, עוד ועוד ועוד. אז משה רבנו אמר, אם אני אכתוב ויקרא אל משה, יגידו שאני כל פעם קורא לי השם, ובאמת ככה היה. אז זה לא טוב, לא רוצה להתגאות. מה עשה? כתב א' קטנה, כאילו כתב ויקר. זאת אומרת, במקרה הקדוש ברוך הוא קרא לי. וידוע ענב, זה מעלתו גדולה מאוד, תפילתו נשמעת, ודבריו נשמעים, ומעשיו טובים. אז אם כן, הוא אמר, מי אני? איך ראינו? שאחרי שנתן את התורה, מסרת שבת מובא. בא השטן, ושואל את הקדוש ברוך הוא, תורה, שהורדת אותה מן השמיים, מכאן היא? אמר לו, לך אצל בן עמרם. הלך אצל משה. אמר לו, כן, מה אתה רוצה? אמר לו, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא. היכן היא? אמר לו, מי אני שנתן לי תורה? אני לא נחשב כלום. חזר זה השטן, כמנהג הפוליטיקאים. הלך לקדוש ברוך הוא, אומר, אני אומר למשה, הוא אומר, לא קיבל את התורה. אז מה קורה פה? קרא הקדוש ברוך הוא למשה, אומר לו, משה,
ודאי אתה, מה אתה, חס ושלום, אומר דברים נוטות? אומר לו, ריבונו של עולם, מי אני שנתת לי את התורה? אמר לו, הואיל ומעטת עצמך עליה, תיקרא על שמך, שנאמר, זכרו תורת משה עבדי. היום כל אחד אומר, כותב ספר, אומר, זה תורה שלו. זה לא ככה. תורה של משה רבנו, לא של אף אחד. לכן אמרו המפרשים, תראה, היו שלושה גדולים בישראל שקראו את התורה, את הספרים שלהם על שם התורה. ולא נתפס. הראשון היה הרמב״ם עליו השלום, זכותו תגן עלינו. קרא על הספר שלו, היד החזקה. 14 כרכים. יד, י"ד, 14 כרכים. השם הפסוק, הפסוק האחרון בתורה. כל היד החזקה. כל המורה הגדול, אשר עשה משה, והוא קוראים לו משה, לעיני כל ישראל. ואף אחד לא קורא לזה ספר היד החזקה, קוראים לזה הלכות, ספר הלכות של הרמב״ם. השני, מי זה השני? נראה אם אתה זוכר. השני היה שלה. שלה כתב לספרו שני לוחות הברית. זה על שם לוחות הברית. אף אחד לא קורא לזה שני לוחות הברית. תגיד לי מישהו, זה היה מעשה ידוע עם סבא של רבי יוסף חיים. פעם אחת היה אחד לבא כסף מגוי. והגוי הזה אבל, תן לו, בלי עדים, בלי שטר, תן לו סכום רציני. לקח את הכסף, הגיע הזמן, לא משלם. אמר לו, לא היו דברים מעולם, לא הלוות לי. וזה הגוי יצא משם וידם על ראשו בוכה. מה יעשה? הלך, היה בוכה, הלוך ילך ובכו, כל החברים שלו, אומר להם ככה, היהודי הזה עשה לי. אמרו לו, תשמע, תלך לחכם של היהודים, הוא יפתור את הבעיה. מה פתאום, חכם של היהודים, הוא איתם, הוא יפסוק כמותם. ומה אני יכול לעשות? אמרו לו, לא תלך, הוא אדם איש אמת, הוא יציל לך את הכסף. הלך אצל החכם. והתחיל, ואז אמר לגוי, טוב, קח אותי לחכם. הגוי הלך לחכם, והחכם ישב איתם, אמר לו, תשמע, לפי ההלכה, מי שתובע את חברו בכסף, והוא מכחיש, צריך להישבע. שבע שלא לבא, או שישבע שפרה. בקיצור, אמר לו, בסדר, מוכן לשמע. אז היו אמבלים, אנשים שותים ומשחקים דמקה ששבש, שבועות היה דבר של מה בכך. אמר, מוכן לשמע. אמר לו, לא, אתה יודע מה אתה שמע? קרא לשמש, אמר לו, לך לחדר הספרים שלי, תביא לי כעת שני לוחות הברית ואני אשביע אותו. שמע שני לוחות הברית, אמר, וואי, לרב יש כנראה את שני לוחות הברית שמשה רבנו הוריד מהר סיני. עכשיו הוא ישמע אותו בזה, הוא ימות. אמר הרב, אפשר במשהו אחר, לא בשני לוחות הברית? אמר לו, לא, רק בספר שני לוחות הברית. לך מהר תביא את ה... אבל עשה לו שם משהו, איזה רמז, חכה קצת. לך מהר תביא את שני לוחות הברית. אמר, לא, אני לא ישבע בשני לוחות הברית. וקיצור ויכוח פה ושם. בסוף, אמר לו, אין ברירה, או תשלם, או תשמע בשני לוחות הברית. אמר לו, בסדר, אני אשלם, ואני נתן לו מוסר, אמר לו, אסור לגזול את הגוי, זה חילול השם, ועוד כמה דברים, ואז הכל... אחר כך אמר לו, אני רוצה לראות, נראה לו את הספר, שני לוחות הברית, שני כרכים, אחד תורה שבכתב, אחד תורה שבעל פה, אחד לפי המסכתות, ואחד לפי הפרשיות. אז זה היה מעשה. אז זה חוכמת אדם חשובה מאוד, חכם שיש לו חוכמה, יודע איך לפתור בעיה. השלישי מיהו? הרב, עליו השלום, רבי משה אלשיך. רבי משה אלשיך כתב פירושים על כל התנ"ך. יש לו גם על מגילת אסתר. שנת יעקב, יש לו שיר השירים, יש לו על כל, וכל אחד קרא לו שם. על חמישה משה תורה, קרא לזה תורת משה. התורה היום למישהו כתוב בספר תורת משה, לא יבין מה אתה אומר לו.
מי זה תורת משה? זה השייך על התורה. אז לא נודע השם הזה. זאת אומרת, התורה היא ירדה מהר סיני, יש השם שלה, לכן צריך לדעת, עכשיו, מה שאמרנו, שלא ייכנס ולא יוכל עד שיגידו לו גם לאכול. סיפר לי מורנו חכם יהודה צדקה, עליו השלום. הוא היה בשנת תש"ח, בתש"ח נפלה העיר העתיקה. ואז ההגנה עשו, הראש כואב, מה אני אעשה? כן, ההגנה עשו עמדות של הצבא, של לא צבא, עוד לא היה צבא, אבל היה להם כלי נשק. איפה? מאחורי ישיבת פורת יוסף. והערבים היו מפגיזים את הישיבה כל הזמן. בסוף ברחו, הישיבה, כל הישיבה עזבו, הם ברחו. אלה שלא עזבו, לקחו אותם שבויים, והיו בירדן. בקיצור, אחר כך נדדה הישיבה, יצאה לפה, היו פה בתי הכנסת של בוחרים. היו מסתובבים, היה קבוצה, אני זוכר, הייתי ילד, חכמי המקובלים היו ביסחרוף, המרכז של הישיבה היה בצופיוף, והיה בכל מיני בתי כנסת, חג'י אדוניה, היה בעוד כמה, היה אפילו בחג'י יחזקאל, עוד כמה מקומות מפוזרים פה בתי הכנסת. כל כיתה, כל שתי כיתות היו באיזה בית הכנסת. בצופיו היו שם ארבעה שיעורים. היה שם חכם מנצור בן שמעון בפני עצמו, היה בעזרת נשים חכם משה עדס, היה שם גם הרב שאול אנטבי, היו עוד כמה. אז כל קבוצה היו יושבים בפינה אחרת של בית הכנסת ולומדים עם הרב. אז ככה היו לומדים, אבל אין מקום. מה יעשו? בצהריים אין אוכל, כל אחד היה מביא איתו אוכל. אז אמרו, צריך לבנות בניין, חיפשו מגרש. התחלה חיפשו מגרש, איפה הוא בא אחד יהודי נדיב, בוחרי, אמר, יש לו מגרש, לא פחות ולא יותר, מול אדיסון של היום. היום אדיסון נהיה בניינים. אני הייתי שם בדיוק שבוע האחרון, הלכתי לנחם, חכם שלום, עליו השלום, אז ראיתי, נהיה בתים שם. כן, זה היה פלא. אדיסון, אז מול אדיסון היה שם מגרש, היה שם בית ספר, למל, ולידו היה מגרש. אז הוא נתן את זה, אמר, ייתן את זה חינם. רבי עזרא עתיה התנגד. אמר, ישיבה לא יהיה ליד בית קולנוע. שום אופן. אז אמרו, אבל אין מקום, לא יהיה מקום. שלוש חודשים ישלח. אחרי כמה זמן בא יהודי אחד, תרם חצי מגרש של גאולה, חצי שני שילמו עליו. אז היה צריך כעת לדאוג לבניין, הקימו ועד הבניין, אני זוכר ילד הייתי, ועד הבניין. ואז היו מוכרים אבן אבן, כל אבן לירה. אני יש יד היום בבית קבלה, השם שלי בן ציון, אבן אחת יש לי שם בישיבת פורת יוסף בגאולה. הבנת? רק למדתי שם. הרב מוכר את הזכות? מה? מה היה? מכרו אבנים, מה אתה רוצה? מה הם קרו? סטנדרים לא היה. מוכר את הזכות? נשאר שם בחורים? לא יודע. בקיצור, אז היה מפה לשם, הנסע, חכם יהודה צדקה, עשו שבת, פרשת תרומה, תש"ד, מגבית ארצית בכל הארץ. כל מקום קיבלו עליהם לעשות תרומה, וכל אחד ייתן איזה משהו. בקיצור, רבי יהודה צדקה נסע מסכן ללונדון, הכריחו אותו, פעם ראשונה יצא לחוץ לארץ. נסע ללונדון, איפה הלך? לצ'פור, שם העיירה ליד לונדון. שהיה שם חכם סמנן ססון, משפחת ססון הידועה, היה שם, היה לו ארמון משלו בספרייה העתיקה. בקיצור, היה אצלו, התאכסן אצלו, מסכן אמר לי, היה יום שישי, אומר, לא אכלתי כלום ביום שישי. הייתי רץ ממקום למקום,
הקטי, אמרתי, יהיה עוד מעט אל שבת, נוכל. בקיצור, הגיע אל שבת, פנלו, תפילת ערבית, הכל כמו שצריך, תקראת קבלת שבת. אומר, הגענו לבית, איזה שולחן גדול, הרב סמן ססון יושב בראש, ואימו הייתה לידו, הרבנית סלינה, עליה השלום. הייתי בלוויה שלה. כן, היא נפטרה, קיבלו אותה פה, קיבלו אותה לפה. בקיצור, ביושבים, ואחרי מידה צדקה מפה, וסמן ססון באמצע, ואימו מצד שני. בקיצור, יושבים, קוראים כל מה שצריך, אשת חיל ושלום שלום עליכם, אשת חיל, ויומה דה מתעתרה, יש דברי הזוהר ולשם ייחוד, וכו' וכו' וכו', ושם עמד עשה קידוש, וכולם 50 איש מסביב יושבים, וכולם שומעים, ושתוים מהיין ומחכים. עכשיו הלכו כולם לחדרים, מה קרה? לפני שאוכלים, מחליפים את הבגדים, לא לובשים בגדי הזה, כדי שלא יתנף באוכל. יש מרק, יש כל מיני דגים שלא יתנף. טוב, הלכו להסתדר, התארגנו, ונטלו ידיים. נטלו ידיים כולם, וכולם ישבו על המקומות. אומר, ואני רעב, ויש שם מחלות, ואני מחכה. אומר, אף אחד לא זה, ובא לבית, שותק, לא מדבר כלום. לא אומר בכבוד, לא אומר כלום, שקט. אומר, ופתאום אני רואה אותו קופץ עומד. מה קרה? אמא שלו נכנסה. חיכו לאמא שלו. עמדה נכנסה, עמד מלוא קומתו, והוא היה זקוף, איש גבוה. עמד מלוא קומתו, וכולם עמדו. וגם אני עמדתי. עד שהיא ישבה, הוא ישב, כולם ישבו. אומר, טוב, עכשיו אני מחכה להמוציא. מחכה להמוציא הרב מסכן עליו השלום, ולהייתי רעב. אומר, בסוף לקח המוציא, פרס המוציא, נתן לו, לעצמו לקח, נתן לאמו, נתן לאשתו, נתן לאמה, נתן לרב, נתן לכולם, כל אחד. עכשיו, אחד לא נוגע במוציא עד שהיא אוכלת. אחר כך באו המלצרים, הביאו הדגים. איזה דג, אומר, יוצא איזה עדים, איזה טעם, איזה ריח, איזה תבלינים. אומר, אני מחכה, שמו לי את הדג לידי. אני מסתכל על הדג, אני אומר, איפה היית? ברוך הבא. אומר, אבל אף אחד לא שלח את היד בצלחת. לא שלחתי את היד בצלחת. אני מסתכל על זה שלידי בא לבית, גם הוא לא שלח את היד בצלחת, יושב ככה. ועד שאני רואה, פתאום, עד שאימא שלו לקחה את המזלג ושמה בזה והכניסה לפה, הוא שם, אחר כך כולם. אומר, ושם ראיתי מה זה דרך ארץ, שכיבוד אבאים, וגם דרך ארץ, מה זה אדם, מתי אוכל, מתי... היום אתה עושה שבת חתן, מה עושים? בלגן אחד גדול, אתה עוד לא עשית קידוש, החתן עוד לא עשה קידוש, הם כבר עשו ברכת המזון. איזה תורה, איזה התחלה, איזה סוף, לא עליכם. אתה מבין? זהו, כן, תעבוד בשביל אחרים. זאת אומרת, זהו, מכאן למדנו מוסר, שאדם תמיד יכבד את בעל הבית. כל מה שאומר לך בעל הבית, עושה. אם לא, זה. אז עכשיו, א' זהירה. מה זה א' זהירה? אז רבותינו אומרים, כך כותב גם הרב, עליו השלום, מגלי עמוקות. אומר, הדיו שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו לכתוב ספר תורה, הדיו היה מדויק בדיוק לפי מספר האותיות, לפי גודל האותיות שלהם. אז משה רבנו כתב, עכשיו שבא לכתוב היקרא, היה דיו בשביל א' גדולה, אבל משה רבנו כתב א' קטנה. נשאר קצת דיו בקולמוס. מה יהיה עם הדיו הזה? הרי זה היה לפי לשם קדושת ספר תורה. לקח הקדוש ברוך הוא, כך אומר המדרש, את הקולמוס, וכינח במצחו של משה. מזה קרן עור פניו בדברו איתו. אומר, אז לכן יש א' זהירה, שעשנו את הדיו הזה במצחו, זה מה שקרה. כך כתב הרב חידה גם בבני דוד, שזה ויתן, יחזור ויתן, גם כאן ויקע, יחזור ויקע. אמר לו, אתה טהור, אתה קדוש,
ואתה ענב, לכן גם באיש משה ענב מאוד, איך כותבים ענב? עין נון יוד וב, הוא כתב עין נון וב, גם כן שם חסר יוד. אז הוא כתב, אמר אני אכתוב עליי ענב, למה? אמר שהוא אומר, כל המידות באדם יכול לדעת אם יש בו, אם הוא קמצן או כלאי או נדיב, אם הוא כעסן או רגוע. לכן אני רוצה לדרך, אבל ענב הוא לא יכול לדעת, כי אם הוא יודע שהוא ענב, זה כבר לא ענב. כן, צריך לדעת אדם איך יהיה כל דבר מידה ממוצעת. מדרש תנחומה כותב על הפרשה שלנו, ויקרא אל משה. למה א' זה הרע? גם כן, פירוש נפלא מאוד. אומר זה ילדים קטנים. קטנים שמתחילים ללמוד, מלמדים אותם חומש ויקרא. למה חומש ויקרא? יבואו טהורים והתעסקו בטהרה. כל החומש הזה, כולו. הוא נקרא סדר טהרות. כל הדיני טומאה וטהרה פה. קורבנות. רבי חיים פלאצ'י כותב שהשבת הזאת וגם שבת הבאה צו, ויקרא וצו, יכוון בקריאת התורה כאילו אני מקריב עכשיו את הקורבנות שהחזן קורא ויחשב לו כאילו הקריב והתחפרו לו עוונותיו. תראה כמה מתנות נותנים לנו בשמיים, נותנים לאדם לקרוא, לשמוע קריאת התורה וגם קריאת שניים מקרא ואחד תרגום, יכוון בזה. ועל ידי זה יחשב לו כאילו הוא יקריב ממש. כן, אמר ויקרא אל משה. מה קרה היום הקפות שמחת תורה? כן. אין תגובה. משרד החוץ. כן. אז אומר אחרי זה, אומר זה ויקרא, לכן יבוא א' זהירה, זה ילד קטן. תלמד אותו ויקרא, ואז מגן עלינו, בזכות מה העולם עומד, תינוקות של בית רבן. תשבר גרים, תשבר תינוקות של בית רבן, גזרות רעות מבטלים. לכן תדע מה זה ילדים, למטה מגיל 13, תפילה שלהם עושה הכל וגם לימוד התורה. ולכן אומר, זה הסיבה שלא היה, שאין העולם עומד, אינה על הבל פיהם שתינוקות שבית רבן. והראיה, מהמן, מה שמו. הרבה דברים לימד אותם. אחד מהם, שתינוקות, מה היה? כשהוא נכנס אצל מרדכי לבית המדרש, הוא היה בקיא בכל ההלכות, עם מה שמו ושם אמו. קיצור, מה שם אמא שלו? כן? הכרת אותה? חשבתי, אמרתי אולי ראית אותה. למה היא נחקה מינה? מי אמר לך את זה? לא הרב, לא נכון. זה לא שלי, לא אני. אבל מי אמר את זה? גמרא. ולמה הגמרא כותבת את זה? מה אכפת לנו? יש איזה סגולה שם? מה? יש סגולה להגיד את זה? אני לא יודע, אני שואל אותך, אתה שואל אותי עכשיו? אני שאלתי אותך למה הגמרא כותבת. הגמרא שואלת, אם היא נפקה מינה? אימד דהמן, אמתלה, בת עורבתה. אימד אברהם אבינו, אמתלה, אתה רוצה לדבר במקומי? אימד אברהם אבינו, אמתלה, בת חור נבו. וסימניך, היוצא מן הטהור, טהור, היוצא מן הטמא, טמא. חור נבו זה כרוב, מותר לאכול כרוב, בלי תולעים תאכל אותו, נכון? אז זה יוצא מן הטהור, אבל עורבתה, בר מינן. אז והגמרא אחר כך מביאה עוד, זה עורבתה והוא חור נבו. פורים מוקדם. זה לא של לא דפרזות ולא דמוקפים. זה פורים דה... פרזות ופרזות. זה פורים דה...
לא רוצה להגיד של מה. כן. אבל מה העניין לבן בפורים? לא הבנתי. כל הזמן אני שחור. המן היה... המן היה אסווד. טוב. אז הגמרא ממשיכה ואומרת, אימא דשמשון צללפוני. אחר כך שואלת הגמרא, מהי נפקא מינה? אומרת הגמרא, אם אדם הולך למשפט או לפני המושל ורוצה למצוא חן, יזכיר אותם וינצל. לא יודע, כך כתוב שם. תגיד מה שאתה רוצה. אמא של דוד, מה קראו לה? הנה, ברוך השם, התן התנך הוא עדיין הוא עם הכתר. טוב, טוב. אז בקיצור, אז אומר, יבואו טהורים והתעסקו בטהרה. אומר, אם לא הם, לא היה העולם עומד. כך מובן בזוהר הקדוש, שכל בוקר שיוצאת השמש, מיד בא השטן ורוצה להחריב את העולם, עם בידו רשימה של עוונות שעשו 24 שעות אחרונות. למה בלילה יש יותר עוונות, בר מינן. והקדוש ברוך הוא רוצה להחריב העולם. תכף ומיד, באים תינוקות של בית רבן ולומדים תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, שטן, שתוק. הנה התינוקות האלה לומדים, והעולם עומד עליהם. גמרנו. עכשיו, זה אומר, זה הסוד של התורה הקדושה. יבואו טהורים והתעסקו בטהרה. ולכן אמר זעירה, זעירה, כתבו המפרשים פלא פלאים, במדרש מובא. זה רבי עקיבא, נו, זה רבי עקיבא ישיג אותו. מה פירוש? למה זעירה? יש לנו 50 שערי בינה, נכון? ככה הגמרא אומרת, 50 שערי בינה נגדו לו למשה בסיני. חסר אחת שנאמר, ותחסרהו מעט מאלוהים. בכבוד והדר תעתרם. אז שער החמישים הוא לא זכה. אם היה זוכה שער החמישים, היה גואל אותנו, לא היה ערב רב, לא ערבים, לא חבלים, לא שום דבר. היה גאולה שלמה. אבל בעוונות הרבים, תראה מה קרה. אבל רבי עקיבא זכה והגיע לשער החמישים. ולכן זכה שכל תורה שבעל פה ניתנה על ידו. משה רבנו תורה שבכתב. הביא אותה עם הפירושים, אבל בעל פה. בא רבי עקיבא ודרש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. לכן אמר א' זעירה, משה רבנו, רמז פה את כוחו של רבי עקיבא. לכן זעירה, זה רבי עקיבא ישיג אותו. זאת אומרת, זה לא, השארתי לו, אני לא זכיתי בזה. עכשיו, איפה ראינו? בגמרא בסנהדרין כתוב, סתם משנה רבי מאיר. נו, אחריו סתם, תוספת, נו, מי? אל תזרוק סתם שמות, זה לא הולך פה ככה. סתם תוספת רבי נחמיה. אחר כך, מה בא? סתם ספרה. הרבי יהודה, בבקשה, כל דבר את האיש שלו, אל תקרח נחלת אחרים. סתם ספרה רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון בר יוחאי, וכולהו אליבא דרבי עקיבא, הם היו תלמידים של רבי עקיבא, וממנו לקחו את כל ההלכות. הספרי וספרה למשל, זה הלכות של תלמוד ירושלמי. כל ההלכות של תלמוד ירושלמי כתבו אותם בספרים שלהם. רבי מאיר כתב במשניות. תוספתא זה גם כן מקביל למשניות, זה רבי נחמיה. אבל רבי יהודה ורבי שמעון בר יוחאי, זכותם תגן עלינו, כתבו הלכות של תלמוד ירושלמי. עכשיו אומר עוד, אדם כי יקריב מכם.
דבר בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי ערכי מכם. מה זה מכם? ודאי מכם. אמרו רבותינו מכם ולא מן הגזל. מי זה? זה אדם הראשון. כמו אדם, אדם זה אדם הראשון. לא היה לו גזל. למה לא היה גזל? כי אדם הראשון הכל היה שלו, נכון? הוא, הקדוש הוא ברא אותו, שם אותו על העולם. אז כל העולם שלו, מה שהוא רוצה הוא לוקח. כל תמר. אז אומר אדם כי ערכי מכם, זה אדם כי ערכי מכם, מכם ולא מן הגזל. מה זה מכם? אומר גם תדע מכם, זה גמטריה, כמה יוצא מכם? מקם. עכשיו כולם חושבים מקם גשם. מה זה מקם? לא מקם, מקם. בכף. מהם כף מהם? מאה. אומר אדם כי ערכי מכם. אז הוא לומד תורה, איך אמרה הגמרא, אינו דומה לשבתם וראיתם בין עובד אלוהים לבין לא עבדו, אינו דומה, שונה פרקו 100 פעמים, שונה פרקו 101 פעמים. מה כתב רבנו ארי? אומר, עד 100 שר השכחה שולט עליו. למה? מה שמו של שר השכחה? מם סמך. מם סמך, שר המס. לא היה שר המים, זה שר המס. שר המס. אומר עד 100 פעמים יכול לשכוח. אבל אם תלמד 101, עברת אותו. 101 זה מיכאל. ואז בזה אתה יכול להצליח. לכן אמר בין עובד אלוהים ללא עבדו. מה זה? מה זה? מה זה? בקיצור, אז אומר זה סוד של 101 פעמים. לכן מיכאל, עכשיו הרשב"ם, ידוע מה שהרשב"ם, נכדו של רש"י עליו השלום, היה, למד כל התורה מפי רש"י, חוץ משם המפורש. רש"י לא לימד אותו, לרב חידה מביא. ספרו שם הגדולים, 6 חודשים אחרי שנפטר רש"י, הגיע בליל שבת אליו בחלום, והעיר אותו מהשינה. אמר לו, קום תול ידיך. תול ידיו וברכות התורה. אמר לו, קיבלתי רשות מהשמיים לבוא אליך ולגלות לך. בחייך, בחייו, הוא לא יכל לגלות לו. לא ידע. אבל שאלתי כעת, נתנו לי רשות. וגילה לו שם המפורש לרשב"ם. אחרי זה רשב"ם בשעה פטירתו אמר הוציאו כל איש מעליו, נשאר רק תלמידו הנאמן, לא כתוב מי. שאיר את תלמידו הנאמן, זה מביא הרב מעם לועז בסוף קהלת, כותב את זה. אומר בא תלמידו הנאמן, אמר לו אני אתן לך עצה טובה שאתה תצליח בלימוד התורה. מה? אמר לו, תדע, כל דבר מצווה שאתה עושה, אחרי שסיימת את המצווה, תוסיף עוד קצת. דוגמה, למדת ספר תהילים, אחרי שסיימת אותו, תקרא עוד פרק אחד. אפילו שאתה לא צריך, אתה גמרת, תקרא עוד פרק. סיימת מסכת, תוסיף עוד עמוד אחד. את העמוד הזה, את התוספת הזאת, תאמר, זה לזכות כל עם ישראל. ובזה שאתה תכלול את עם ישראל איתך, אתה תצליח. אמר לו גם, צדקה, אתה נותן 100, תיתן אחרי זה עוד אחד. 1, 2, כמה שאתה רוצה, תוסיף. ותאמר, זה בשביל עם ישראל. ובזה תצליח. אז אם כן, זה אמר אדם, כי יקרים מכם, מכם, יוסיף תמיד 1 על 100 עוד. לא ייתן רק מספר מסוים. לכן גם יש עניין שאדם מסיים פרק בכל ספר. לא יסיים ויסגור את הספר, אלא יקרא עוד להמשך. למה? הגמרא אומרת, כתוב, ולא תעמוד על הפרק. ככה כדי שיזכה להמשיך לחיות וללמוד גם מחר. לכן צריך להיזהר בזה. יש המעשה עם רבנו הקדוש, כך מובא במגילת במדרש איכה. רבנו הקדוש פעם אחת
הרי איך היה לומד בבית המדרש, הם מביאים חומש או ספר נביאים, והיה דורש פסוקים ואומר להם הלכות. היו לומדים, אז עמדו במגילת איכה, גם שם יש הלכות. אז עמד אותם הלכות, והיה איתו רבי חייא. היה ישמש אותו, רבי חייא היה תלמידו הנאמן, הולך איתו תמיד. והנה רבנו הקדוש סיים את הפרק, היה שבת ערב תשעה באב. תשעה באב אחד בשבת ונדחה למוצאי שבת. אז קראו איזה פרק וסיימו. אמר רבי חייא, אולי עוד קצת? אמר לא, נלך לבית, נאכול, כיוון שיש אחר כך תענית. קם, יצא רבנו הקדוש בית המדרש, נקפה רגלו באבן של הכניסה ויצא ממנו דם. קרי הנפשי רבים מכאובים לרשע. עשה שלום. תראה כמה קדוש היה, כמה צדיק וחסיד. אמר לו רבי חייא לא, אמר לו לא, אתה יודע למה? בגלל שאמרת לי לקרוא עוד פסוק ואני לא קראתי. וחזר וקרא עוד פסוק אחד. ודרש לו אותו, אחר כך הלך. אז אם כן, מפה אדם לומד מוסר השכל. כמה צריך תמיד להוסיף על מה שיש לו, יוסיף עוד. אחר כך מה אמר? אדם כיקה מכם. מה זה מכם? אומר הרמב״ם, שאתה בעצמך תיתן משלך, מה פירוש משלך? יש הרבה פעמים, יבוא אדם, יגידו לו, אתה צריך לצום כך וכך. אומר, טוב, אני יכול למצוא מישהו אחר שיצום במקומי, אני אשלם לו. אומר, או, ייקח עשרה. עשרה, מה אתה עושה? באת פה ממול, אתה יושב וזה לועס לנו? מה אתה עושה? אז אומר, אדם כיקה מכם צריך לתת, אז הוא היה מעשה עם רבי שאול דווק, שאול דווק עליו השלום, הגיע יהודי אחד מחוץ לארץ, הגיע השמי של ישיבת מקובלים, בא לשם, היה לפני 100 שנה, והנה אמר לו שהוא עשה עוונות, שתה יין, נסך, הלך עם גויות, הלך אני יודע מה, חילל שבת, אז כל פעם היה מספר והיו בוכים, המקובלים היו שומעים מה הוא עשה, בוכים, למה יודעים איזה עוון גדול זה, כמה עוון. בקיצור, אמר לי לא מבין, הוא עשה עוונות, אתם בוכים? אמרו לו בטח, אתה לא מבין מה עשית, הרסת שם העולמות למעלה, הם בוכים על העולמות שהרבת. בקיצור, אחרי זה, אמר טוב, הוא חילל שבת, כמה שבתות חיללת? לא יודע, אמר להם, אין זו, בערך. כך וכך, אמרו לו בסדר, צריך לצום כך וכך תעניות, עד ההוא 400. אחרי זה עריות עוד 300, על זה וואו, יצא לו כמה שנים כעת הוא צריך לצום והלוואי יגמור. אמר טוב, אני אשלם כסף ואנשים אחרים יצום במקומי ואני אתן כסף, מה אני אשלם, כמה שתגידו לי, לצום, אני לא יכול לצום. אמר לו עליך, אמרו בגמרא, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. זאת אומרת, אתה יכול לתקן, אבל מישהו אחר במקומך, מה שווה? אתה, מי שעשה את העוון, הוא צריך לתקן. אז אם לא יכול לתקן על ידי תעניות, יתקן על ידי לימוד תורה. זה אמר, אדם כי יקריב מכם, שהאדם עצמו ייתן משלו. כתב הרב חידה, אדם צמא ולומד תורה, מכפר על עוון בדברים בטלים. דברים בטלים זה, אתה יודע, כמה חמור. לא תרפני עד בוראי רוקי. אתה רואה, לפעמים יושבים מהכניסה לבית הכנסת או לשטיבלך, פטפטים. במקום שיכנסו בפנים, יש שיעור תורה, תיכנס, תשמע את שיעור תורה. תיכנס, תלמד. לא. יושב מפטפט. וכן הלאה. כל רגע ורגע, מה זה רגע? כממרא, איך אמרתי רגע? כמה דקה? שנייה? על זה דנים את האדם. לא תרפני עד בולעי רוקי. איך אמרה הגמרא? בלע את הרוק לאט ולא למד עוד מילה. בינתיים, הפסיר מילה אחת, דנים אותו
בשמיים הזה, השם רחם. אז זה אומר, אדם כאחי מכם. אמר מן הבהמה, מה נכנס בהמה לפה? הרמב״ם כתב, מה טעם של הקורבנות? שמביא בהמה ומקריב ומחפר עליה. מה היה עושה? סמך ידו. שם את כל כוחו על הבהמה, ואז היה אומר כאילו זה חליפתי, תמורתי, כפרתי. ומקריב אותה לבית המקדש, ומקריבים אותה קורבן. אומר הרמב״ם למה? אומר מפני שהגויים היו אז עובדים את הבהמות. כמו בהודו. בהודו עד היום אתה לא יכול לנסוע בכביש, אם יש פרה עוברת, אסור לך. רפורט יעשו לך. כן. אז אומר, שמענו תענית מוקדם, אבל פורים מוקדם. לא ראינו. בקיצור, אמר, כיוון שהגויים עובדים אותה, אמרה התורה, תביא את הבהמה, תקריב אותה קורבן כדי לכפר על עבודה זרה. הרמב"ן, נחמני, כתב מעשה אחר, אומר, כיוון שהאדם שחטא, הוא עשה מעשה בהמה. בהמה לא מברכת ואוכלת. בהמה מדברת איפה שהיא רוצה, צועקת, קועה. לא מתפללת, לא מניחה תפילין. אז גם הוא זה לא עשה, עשה את העוונות שלו כמו בהמה, כעת יביא בהמה ויכפר. ולמעשה זה מקורו מהזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש כותב שיש כוח, חלק של בהמה בנפש, נפש הבהמית זה נקרא. בנפש יש נפש השכלית, יש נפש הבהמית ונפש הצומחת. נפש הצומחת כמו תינוק, שהוא בוכה מתי שהוא רעב, אז הוא רוצה שיאכילו אותו, יאכילו אותו, נרגע. זה נפש הצומחת. לכן הוא קר לו, בוכה. לכן זה הדרך. תינוק לא יודע איך לדבר, לא יודע איך להגיד. אז זה נפש הצומחת. נפש הבהמית זה כמו בהמה, רעב רוצה לאכול. בהמה אוכלת, דורסת ואוכלת, גם הוא דורס ואוכל. ויש שיש לו נפש השכלית. מתאווה לשמוע דברי תורה. אתה רואה, לפעמים יש תינוק, אתה קורא לו דברי תורה, שותק, שומע. כותב הרב מעבר יבוק, אומר התינוק, אם הוא בוכה, תשאיר לו. למה שרים לו והוא שותק? אומר מפני שהוא עולה חדש. לא מזמן היה בגן עדן, נשמתו באה משם. ושם בגן עדן, מה יש להם שמה? מה? למה יש כמה שהתחילו להירדם שם? מה קורה איתכם רבותיי? תשנו בצהריים. אז הוא אומר, הוא שם שומע מוזיקה במלאכים, אז הוא שומע את המנגינה שאתה שר לו, או את שיר הארץ שאתה שר לו. אומר איזה, למה זה דומה? הוא חושב ושומע ושותק. כך כותב המעבר יבוק, עליו השלום. אז אומר, זה נפש הבהמית. מי שיש לו נפש השכלית, מסתכל בדברים פנימיים יותר, ומתפתח יותר, עולה. ואז מתאווה לדברים טובים. תראה, תינוק לפעמים לוקח ספר וקורא. למה? רואה את אבא שלו לומד, גם הוא רוצה ללמוד. אבל בתנאי שזה ספר קדוש, לא ספר... כן. וכולי. אחר כך... ספר העיקרים כתב, למה אמר הקדוש ברוך הוא להביא קורבן בהמה, מה עשתה הבהמה? אז הוא אומר כדי, לא בשביל הבהמה, אלא להתקרב לשם יתברך. קורבן מלשון קירוב, כך גם הזוהר כתב. הזוהר כותב, הוא שעשה עוון, אפילו בשוגג, הפריד שמות את אותיות הוויה, אחד מהשני. כמו שאנחנו אומרים בלשם ייחוד, יחדה שם אותיות ואות ה, באות ו ואות ה. אז אתה מקריב אותו. על ידי שאתה מתקרב, מקריב קורבן, אתה מקריב ומקרב את אותיות הוויה זו לזו. ובזה הכל בא למקומו. כמו שאמר לא עלינו, מי שחוטא בנידה, מה, למה זה נקרא נידה? נד ה. את ה
מפריד מיות קבע, עשה שלום. אז צריך התיקון שלו כעת, ישלים את זה על ידי לימוד תורה. או בזמן שבית המקדש היה מקיף קורבן, והיה על ידי זה מתקן את הכל. אחר כך אמר, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצום. בהמה זה בהמה גדולה, כבדה, שור, שור ששוקל אולי כמעט טון, שור רציני, יכול להגיע. כן, כן, זה הדרך. אומר, מה זה מן הבהמה? אומר, כמו מעשה שמובא בירושלמי, רבי יוחנן בן תורתא. רבי יוחנן בן תורתא, ויש גם רבי יהושע בן תורתא, רבי יהודה בן תורתא, יש כמה עם אותה משפחה. למה קראו לו רבי יוחנן בן תורתא? אומר, הוא היה, עליו השלום, היה בהתחלה, היה גוי, ומה היה לו? והוא יום אחד הלך לקנות שור מאיזה יהודי. היה יהודי שהיה לו שור טוב, חורש באדמה ושומע ו... עושה את העבודה במדחה, כמו שצריך. אז קנה את השור, קנה את השור, השור עבד. והנה הגיע יום שבת, השור לא עובד. זה אמר, אוי ואבוי. מה זה, משהו מקולקל עם השור הזה. זה שעון שבת. הלך לחפש את בעל הבית, שמחר לו, לא מצא אותו. אמר, איפה הוא? אמרו לו, בבית הכנסת, הלך לבית הכנסת. קרא אותו, אמר לו, בואי נא. זה רק קרא אותו, הבין. ידע למה הוא בא. אז הלך, אמר לו, איפה השור נמצא? אני אטפל. הלך אליו, ראה את השור. לחש לשור באוזן, אמר לו, עד עכשיו היית ברשותי. כתוב בתורה, למען ינוח שוריך וחמוריך, וינפש בין אמתיך והגר. עכשיו אתה ברשות הגוי, אם הוא ברשות הגוי, שיעבוד, והנה השור התחיל לעבוד. אמר לו, זה הקונה, לא רוצה, זה שור מחושף. אתה מחש לו באוזן, פתאום הוא מתחיל לעבוד. למה אצלי הוא לא עבד? אני מפחד. אמר לו, לא, איזה מחישוב. אני אמרתי לו פסוק, הנה, תראה את הפסוק. כתוב בתורה, זכור את יום השבת יקדשו, ששת ימים תעבוד. למען ינוח שוריך וחמוריך וינפש בין אמתיך והגר. אנחנו מצווים שגם השברים, הבהמות שלנו, ינוחו בשבת. מה? ככה זה אצלכם? שור צריך לשמור שבת? ומה זה השור שלא מבין ולא יודע? לא עבד בשבת. עד שאתה הרשית לו, עבד. אתה הוא גוי שיש לו שכל ו... נוטע להשקיע בבנקים, במניות, ומנהל עסקים, בכל מיני עניינים, ויודע לחרוש, יודע לעבוד, ולהצמיח, ולמכור, ולקנות. ככה הלך והתגייר. מי גרם לו? וקראו לו בן תורתא על שם השור. אומר הרמה מפנו, מה קרה פה? מי זה השור הזה? מה זה? אז הוא אומר, עניינה דאומה. אומר, השור הזה, זה היה לא פחות אלא יותר אחשוורוש. האדון היה, לפחות תעשה את זה בעדינות. כן, הישן על הלבנת פנים. אחשוורוש בא ברבי יוחנן בן תורתא. והוא היה נשוי עם ושתי. ושתי, היא הייתה השור. היא הייתה, ואכן הייתה עובדת בשבת. מעבידה בנות ישראל גם בשבת. עכשיו, מה עשה זה? בא לידו השור הזה, ובאז על ידי זה חזר בחזר, התגייר ותיקן אותו. אז ושתי נשארה בהמה. טוב. אחר כך מן הצון. אומר, מה מן הצון? במה? במה זכה אחשוורוש שהתגלגל ברבי יוחנן בן תורתא? התגלגל מה? שהתגלגל בצדיק הזה בסוף. בצדיק הוא לא התגלגל בגוי, מה הצדיק? אבל בסוף התגייר, נהיה רבי, מה הוא זכה? היה לו איזה זכות כלשהו. בגלל מרדכי, כן. מרדכי תיקן אותו.
זה לקח הרבה שנים. אחר כך מן הצום, מן הבקר ומן הצום. מן הבקר אומר רבי יוחנן, רבי יוסי בן דמין יוקרת, היה לו חמור. היה לו חמור, תלמד מהחמור, מה היה החמור שלו, הוא היה מזכיר אותו להובלות. והיה תלה שם שלט, לשעה כך וכך, שעתיים כך, ליום כך וכך, וכן על זה הדרך. והיה לו שם שקית, שמים כסף. אם שמים כסף, הוא הולך הביתה. לא שמים כסף, הוא לא זז, נשאר. ואם שמים יותר, הוא עומד. שמים פחות, עומד. שמים בדיוק, אז הוא הולך. וככה היה. אז לקחו אותו מדי פעם בפעם, היו לוקחים אותו ועובדים איתו. והנה, יום אחד, גנבו אותו גנבים. לקחו אותו הגנבים. ואז לקחו עליו כל מיני כלים ושמו עליו והעבירו ממקום למקום, מהחנות, מהיצרן לצרכן. כן. העבירו לאן שהם צריכים, למחסנים שלהם. בקיצור, זה שכחו עליו מעט, זה לא יצא משם. אמרו זה עכשיו המערה, הוא ימות, והמערה תסריח, וכולם יבואו, יגלו את המערה שלנו, הם יתחברו באיזה מערה. מיד שחררו אותו, חזר למקומו. אומרת הגמרא, אחר כך פעם אחת, זכר אותו אחד שהיה תופר מנעלים, ושם עליו מנעלים, שם עליו, אחרי זה שגמר, מי זה מדבר שם? מי זה מדבר? שקטו. אפילו במוצאי הצום באו לדבר. בקיצור, אז לא זז. באו אליו, אמרו לו, אדוני, החמור שלך לא רוצה לצאת. הוא אומר, תראו אם שכחתם עליו משהו. לא, בדקו, אמרו, הכל בסדר. אמר, לא יכול להיות, שכחתם משהו. היה זוג נעליים קטנות לתינוק בן שנה, שכחו עליו, לקחו את זה, זז. זה אומר, ממנו תלמד, גם ממנו. ומן הצום, זה רבי חנינא בן דוסא. מה היה רבי חנינא בן דוסא? היו לו עיזים, כן? היו לו עיזים, והיה שולח אותם לרעות בשדה של הפקר. שאוכלו בשדה של הפקר, לא בשדה של מקומות שיש שם כל מיני בעלי בתים או שדות וכדומה, שלא יהיה גזל. כמו אברהם אבינו, איפה היה רועה, תוצון, רק במקומות של הפקר. בקיצור, היו אוכלים שם. באו לרבי חנינא בן דוסא ואמרו לו, הצאן שלך אוכלים בשדות אחרים. אמר להם, לא יכול להיות, שלי לא אוכלים בשדות אחרים. אמרו לו, כן, ראינו אותם אוכלים באיזה מקום. אמר, זה לא שלי. אמר, אתם יודעים מה, אתם מתווכחים איתי? אם זה אמת, יהי רצון שדובים יאכלו אותם. ואם לא, הם יביאו דובים בקרניים שלהם. למחרת, סיימו את המראה, חזרו מהיער, כל אחד היה לו שתי דובים בראש. דובים, אתה יודע מה זה דוב? חצי טון, הכי צעיר חצי טון. בקיצור, נהיה צהלה ושמחה, וכל הילדים היו שמחים, בפורים התחפשו לעז עם דוב. כן. אז היה שמחה גדולה. זאת אומרת, עכשיו שאלה, מאיפה לרבי חנינא בן דוסא יש צום? הרי הוא היה עני, לא היה לו אוכל, שבת, מה היה אוכל? משבת לשבת קו חרובים, נו. והזוהר אומר עליו שהוא היה לו נשמה של עני, הוא ורבי אלעזר בן חסמה, שני עניים היו. מאיפה היה לו? מה פתאום יש לו עיזים? מה? אתה תשב קדימה, אני אשמע אותך. אתה יושב שם, אני לא שומע אותך. שבת אבידה.
היה מעשה שפעם אחד שכח תרנגולות שם, והפקיד עצו תרנגולות. מה עשה רבי חנן בן דוסא? גידל אותם, לוקח אותם לשדות, אוכלים שם. אחר כך הטילו ביצים, הביצים הביאו אפרוחים, היה ברכה, בית של רבי חנן בן דוסא. מה אמר? אלה מה יהיה? בקיצור נהיה מאות תרנגולים. באו אמרו לו, התרנגולים שלך מפרעים, הולכים בכל מיני מקומות, מחר אותם, קנה עיזים, קנה את העיזים, ואלה העיזים של רבי חנן בן דוסא, עד שבא הבעלים, נתן לו אותם. זה אומר, מכאן תלמד. אז זה מן הבקר, מן הצון, תקריבו את קורבנכם. עכשיו קורבן, מה היו מקריבים מהקורבן על המזבח? מה? אתה מדבר איתי על קורבן שלמים, קורבן זה, אני מדבר איתך על עולה. עולה, מה היו מקריבים? חלב ודם. וכתוב בגמרא שאדם שמתענה תענית יחיד, בסוף התענית מה אומר? בנו של עולם, בזמן שבית המקדש קיים, לא היו מקריבים, היה אדם מקריב קורבן ולא מקריבים ממנו אלא חלבו ודמו. יהי רצון מלפניך, שיחד בי ודמי שיתמעט היום בתעניתי, כאילו הקרבתיו על גב מזבחך הקדוש, ותרצני ברחמך הרבים. זה הלשון של הגמרא, זה מובא בסידורים. אז אומר חלב ודם, מה יש עניין בחלב והדם? דווקא חלב ודם. מה זה חלב? שחם. שחם. זה... לא, לא השומן, השומן הוא צהוב יותר, החלב הוא לבן, נקלף, איך הגמרא אומרת? קרום ונקלף. צריך להיזהר היום, שאדם, הרבה יש שוחטים בבתים, וכל מיני שחיטות פרטיות, ונכשלים בזה, זה חייב קראת. כמו אכל חמץ בפסח, כמו אדם שאכל ביום כיפור. אמר לי אחד, רוצה לקנות כבש לפסח. מה יש לו, אם מקריבים קורבן, הוא ישחט אותו בבית. אמרתי, מה אתה עושה? איפה אתה תגמור? אתה צריך לנקר. אמר לי, לא, זה עושה כמו קורבן. אתה עוד יותר גרוע, אתה אומר, קורבן זה נהיה קודש. נכון? נו, אז מה זה חלב ודם? אומר... 84. מה? חלב ודם זה גימטריה של 84. יפה. שזה אומר כמה זה יוצא, איך יצא לך חשבון? כמה חלב? חלב 40. דם 44. יפה, ועבב? אבל עבב. כן, יש בזה, אתה צודק, מלכה כתב הרשש. חלב דם יוצא בדיוק פד, זה כנגד פד תעניות. וגם ודם עם עבב יוצא 90. 90 עם הכולל, הוויה עדנות, הוא הפריד הוויה עם העדנות, עכשיו מתקן. אבל מה הרעיון? חכמי המוסר אמרו, יש אדם, אתה מאיר אותו לתפילה, לא מתעורר, לא יכול להתעורר. מה קרה? יש לו חלב הרבה, שמין, אז יש לו חלב, החלב לא נותן לו להתעורר. בקיצור, ‫מוס זה הרצח. ‫פסטיינט אינדיגרן. ‫לא. ‫בקיצור, עשה אוכל חלב, ‫נהיה שבן, לא יכול לקום. ‫תעצל. ‫קום, תגיד קריאת שמה, ‫קום, תגיד זה, לא. ‫בחת המזון, חלב, ‫למה יש לו הרבה שומן? ‫אז מכביד עליו. ‫נהיה עצל. ‫עכשיו צריך התיקון שלו, ‫להביא בהמה, ‫יקריב את החלב, ו... הדם זה להפך. הדם, יש אדם שהוא יש הרבה דם וזורם חזק, ואז רץ, הולך, מתקוטט, איפה שיש מכות, יאללה, הוא הראשון, תת אגרופים, איפה יש זה, גניבות, עניינים, כל מיני עבירות. הדם שלו חם, עולה לראש, ואז משתולל. אומר, זה חלב ודם. יש עצלות וזריזות. זה ב... מצוות עשה, זה במצוות לא תעשה. לכן, לכפר על שניהם, אמרה תורה, תביא חלב ודם,
ובזה יבוא למקומו בשלום. אחר כך יש עוד דבר, כתב רבנו הארי, זהר בבוקר לומר את הפסוק ושחט אותו על ירח המזבח צפונה לפני אדוני, וזרקו בני אהרון הכהנים את הדם על המזבח סביב. אומר, אם נאמר אותו בכוונה, התחפרו לו כל עוונותם. אז אנחנו אומרים אותו אחרי פרשת העקדה, ועוד פעם לפני איזו מקומן. מה העניין? מה יש בפסוק הזה שכל כך רב חידבר? הוא כנגד שלושת עבירות קשות. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ושחט אותו, ושחט זה כנגד שפיכות דמים. על ירח המזבח, הגמרא אומרת, מה ירח בסתר, המוכה ירחייך. אף דברי תורה בסתר. ירח זה, זה גילוי עריות ברמינם. וצוותה בטנה ונפלה ירחה. כך כתב ראשי, שהירח הוא הראשון בעוון הזה, השם ישמור. אז על ידי אמירת ירח, מכפר גילוי עריות. אחר כך, צפונה, המזבח, עבודה זרה. למה? הם הגויים ממח שמם, יש להם מזבחות שלהם, מקריבים קורבנות למזבחות שלהם. זה המזבח. צפונה, יש בזה עוד עניין. ממון, היה ממון לאחרים ולא שילם. או לשילם לפועלים שלו. וכן זה הדרך. והממון זה כמו דמים. הצפונה, בלמה צפונה זה ממון? מצפון זהב יעתה. לכן כתב הרוקח עליו השלום. קודשי חדשים, שחיטתם בצפון. אפילו אדם קדוש, אתה רוצה לשחוט אותו? כסף. תן לו כסף, יהיה תלוי בך. מה שאתה תגיד לו, הוא יגיד כן. שם מאחר, שם הצילן. כן, צריך להיזהר בזה. זה צפונה. עכשיו משהו לשבת זכור. אנחנו השבת מוציאים שני ספרי תורה, נכון? ספר תורה שלי, זכור, צריך שיהיה ספר תורה הכי, הכי מדויק. לא הולכת לכל מקום. יש הרבה מקומות, ספרי תורה שלהם לא קשרים. במילים עדינות עוד. צפון, צריך שיהיה ספר תורה מדויק, כשר, מוגה, והכל כמו שצריך, ולקרוא אותו מילה במילה, ולכוון, להוציא ידי חובה את הציבור, כי כולנו חייבים בו מדאורייתא. דעת רוב הפוסקים שזה דאורייתא. זכור, כמה יוצא זכור? יש שם 200 ועוד 213 ועוד כף רב בזן. כמה? גמטריה רגל. זכור גמטריה רגל. מה זה? שם הוויה ושם אקיה. זה עושה ייחוד גדול מאוד. הוויה 26. שם אקיה, כמה הוא יוצא? 21. אבל מלא. הוויה מלא באב. הוויה דאב, הוויה הכי גבוהה, 72. והאקיה שכנגדה זה קסה, 161. איך 161? א', ל', פ', כ', י', י', ו', ד', כ', י'. יוצא 161. ביחד, זכור. על ידי זה יבוא הזכירה לאדם. ואילו, לא תשכח, זה הריבוע שלו. עכשיו, מה העניין? אנחנו נקרא את ההפטרה. כה אמר אדוני, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל. שואל את הגמרא, למה אמר פקדתי? מה העניין פקדתי? אומר המדרש, אותו דבר יש והשם פקד את שרה. הקדוש ברוך הוא מקבל פקדונות. עמלק הפקיד אצלו חבילה של קוצים. שרה הפקידה אצלו חבילה של מצוות ומעשים טובים. לזה שילם ולזה שילם. כל אחד נתן לרשע רק רשעתו. צדיק כמפעלו.
זאת אומרת, מה היה נקוצים כאן? מה זה הקוץ הזה? אלא, מה עשה המלאק? מה הוא רצה המלאק לעשות? אמר שיקפרו בקדוש ברוך הוא, שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, דלת של אחד, יש לה קוץ בצד ימין. והמלאק אמר, גירד רק את הקוץ, נהיה רש. וכן, גמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, נכון? גמרא שואלת, תפילין של הקדוש ברוך הוא, מה כתוב בהם? אנחנו, תפילין שלנו כתוב, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ומה יגיד על עצמו אחד, מה? אלא מי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ. אז אחד, בא עמלק, לא רוצה שנהיה אחד. זה כמו הממשלה של היום, לא תהיה אחד. חס ושלום, מדינת כל אזרחיה. כל העולם ככה נהיה היום. בלגיה, שהם 9 מיליון מוסלמים, לא יודעים מה לעשות כעת, כן. צרפת, אותו דבר, כולם ג'הנם ייקח אותם. לקיצור הדברים, אז עמלק אומר, לא אחד, רוצים גם, תביא מה שאתה רוצה, הכל העיקר שירת בצהל, הוא יהיה יהודי. וגרד את הדלת, זה קוץ הדלת. עכשיו כמה יוצא קוץ? קוף וו צדי. קוף וו צדי, 196. דלת כמה יוצא? 4. ביחד, 200, זה הרש. הבנת? אז הוא עושה קוץ, ועושה מהדלת רש. אחר, חסר שלום. אומר זה אחד, ולכן נקרא ביום פורים, מה נקרא? ויבוא עמלק, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים, וצא לכם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, מטה האלוהים בידי. מיד, מה כתוב? בידי משה כבדים, ויקחו אבן, וישימו תחתה, וישב עליה. ואהרון וחור, תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד. שמה הפסוק מעריך בזה? ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש, אלא מזה אחד ששמע ישראל, ומזה אחד של ישראל, מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. ולכן גם בהפטרה תראה איזה דבר יפה. אנחנו קוראים את ההפטרה ולא שמים לב, רוצים לגמור, למה? רוצה לאכול קובנה. אומר הכתוב, אתה לך והכיתה את עמלק, והחרמתם את כל אשר להם. ולא תחמול עליו, והם אתה, תספור, תראה, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, 4, נכון? איש, אישה, עולל, יונק. משור ועצה, מגמל ועד חמור, גם כן 4. מה זה 4? 4? בגלל הדלת. דלת, דלת. שיהיה אחד ואחד. אחד הקדוש ברוך הוא, אחד זה אנחנו. אחר כך, ושמע שאול את העם, ויפקדם בתלאים, 200,000 רגלי. מה אכפת לנו אם זה היה 200,000? או זה היה, ו10,000, זאת אומרת 210,000. או שזה היה 220, או שזה היה 200. אלא, 210 יוצא 10 פעמים אקיה. את עמלק, כך כותב הזוהר, מוחים אותו על ידי שם אקיה, א' כ' יוצא 21. 10 פעמים אקיה מוחה את עמלק, נגד 10 בני המן. לכן אמר להם, 200,000 רגלי ו10,000. ועדיין, לא מובן, מה העניין דווקא 210, למה דווקא שם אקיה? אלא מאיפה בא עמלק, מי הסבא שלו? עשו. האדמור מאדום. עשו היה סבא שלו. מה כתוב אצל עשו? מה הברכה שהוא קיבל? מה הוא קיבל? ועל חרבך תהיה. חרב. כמה יוצא חרב? 210. אז החרב הזו של עשו, אני רוצה להפיל אותה. אתה צריך 10 פעמים אקיה.
לכן אמר לו, לכן תכוון וזה בהפטרה, הם יפלו, לעזרת השם. אמן. זה החרב. לכן אמר לו, בחר לנו אנשים, אותם אותיות, שמת לב? תחפוך את המילה חרב, בחר לנו אנשים, וצא ילחם בעמלק. רומז לו, תיקח את השם, אקיה 10 פעמים, יחרב, ותילחם בו. זה על ידי זה, וככה היה... כן, יש בזה עוד הרבה רמזים, על גבי רמזים, שם יעזור. אבל זה צריך להיות מוכן, שבת זו, ללמוד הרבה תורה, ולא לבזבז את הזמן, כי זה גורלי מאוד בשבילנו, בשביל להכניע את עמלק, לזרז, ו... מקרא מגילה בשעה 6, ביום ראשון בערב. בסדר? בעזרת השם, כאן, בלי נדר. בסדר? לתתוו, יום ראשון בערב. מתנות לאביונים. מתנות לאביונים, כן, כמה צריך לתת? 20 שקלים. אבל דעת רבנו הארי, כדאי ייתן כמניין פיזר נתן לאביונים. 200, שזה 28.7, 30, כן, אינה חינמי, אז פיזר. רגע, מה? פה, עכשיו יוסף, אוסף ידידיה יוסף, ואנחנו נחלק את זה בני עדר, גם מי שעוד לא נתן זכר מחצית השקל, ייתן היום, קודם קריאת המגילה. תזכו וימצאו ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. בחנניה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את...